אנחנו הילדים של חורף, שנת 73. חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם דברים היפים שהודו למזלם הטוב. הייתם נשים צעירות מודאגות ורציתם כל כך לאהוב. וכשהריתם אותנו באהבה בחורף 73, רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה המלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ צורה ועצובה, איבדתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא נחמה. כשנולדנו ברכו הזקנים בעיניים דומות, אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא. ופניכם בתצלום הישן מוכיחות, דיברתם מכל הלב, שהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. אנחנו הילדים של חורף, שנת 73. גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק, קסדה על הראש. גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות. ולכן לא נלחץ, ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם הבטחות צריך לקיים. אם דרוש לכם כוח ניתן, לא נחסוך, רק רצינו ללחוש. אנחנו הילדים של החורף ההוא, שנת 73. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות.
נקיים הבטחות